חברים, אנחנו כאן בעוד סרטון המרבויים שסוף סוף עלה. אנחנו הולכים לעשות את זה ככה. כולם הולכים להגיע לאמצע, ואז אני אהיה עם פייפר. אם אני אצליח לראות רגיעה אחת במישהו, זה מספיק. אני אצטרך להיות בתוך הקובייה פה, ואני אהיה עם פייפר. יהיה פה פייפרית, שהיא תצטרך לראות דרך הזה. הפייפרית עכשיו בדרך לכאן. אנחנו חייבים לעשות את זה. הפייפר חייבת לעשות את זה לפני שיגיעו העננים, ואני ואיתן המלך ושימי האלוף נצטרך לחבא. יהיה לנו 5 שניות ואסור לנו לזוז מהמקום. אוקיי. 5, 4, 3, 2, 1. עכשיו כל אחד יכול לבוא ולראות איפה השני מורבה. לפני דקה אחת אני מתחיל, אני רוצה להראות איפה השני מורבה. אוקיי, הנה אתם רואים, הוא פה, אסור לו לזוז, ואתם יודעים איפה אני עכשיו, ואני צריך לבוא ולראות בתור פייפר. למי שאני רואה בו ירייה אחת זה מספיק. מותר לזוז מדי פעם, אבל חייבים שהפייפר תוכל לפגוע. אוקיי חברים, יש לנו עוד שזון. שמנו גאדג'ט. הפייפרית פה שמה גאדג'ט. זה קצת לא טוב לנו. היי, היא פגעה באיתן המלך. איתן המלך בחוץ. אוקיי חברים, איתן המלך בחוץ. אנחנו ממשיכים עכשיו וצריכה, אם היא לא תפגע בשימי האלוף ינצח. צריכה להרוג אותו. חדנו היא פה. אוקיי. חברים, יכול להיות שיש לנו פה מנצח. היי חברים, שימי האלוף. וניצחנו. יפה, כל הכבוד. שימי האלוף ניצח 1 הראשון שיגיע לשל. אז שיהיה לנו שימי האלוף ניצח וניצח את הסרטון. אבל אולי בואו נראה דקה, אולי יש לנו פה משהו מעניין שנוכל לקנות או לקחת. אוקיי חברים, פעם הבאה שנעשה, אולי נעשה את זה בלייב עם עוד צופים, עם צופים שהפעם צופים ישחקו איתנו, אבל את זה נעשה בהמשך. ועד כאן, זה הסרטון שלנו היום, מקווה מאוד שנהנתם, ויאללה, שימו לייק וסאב, אנחנו מאוד מאוד קרובים להגיע ל-50 מנויים, ואנחנו עוד מעט ממש, אנחנו עוד מעט נגיע, כבר עוד מעט נגיע ל-2,000 צופים. חברים, המטרה הבאה שלנו היא, המטרה של הסרטון הזה, מטרת לייקים של הסרטון זה 50 לייקים, אני חושב שאנחנו יכולים להצליח, ו100 צפיות, 200 צפיות, אתם יודעים מה, אני סומך עליכם, ושימו לייק, סאב, אולי נעשה, ואני חוזר, אנחנו הולכים לעשות סרטון לגבי הפיצה פלנט, בגלל זה אני אוסף עכשיו את כולם. שיהיה לכם יום טוב, שימו סאב ולייק, אל תשכחו את המטרה.